טוב. סימן קוף, סימן קוף. כותרת של השולחן ערוך היא תפילת המועד צריך לסדר. למעשה, מה זה לסדר את התפילה? כותב הטור, צריך להסדיר תפילתו קודם שיתפלל, כדי שתהיה שגורה בפיו. ודווקא תפילה של פרקים, לפי שאינו רגיל בה, אבל תפילות התדירות לא. וכתב הרמב״ם ז"ל של פרקים, כגון של ראשי חודשים ומועדות. ואדוני אבי ז"ל כתב של פרקים ומ-30 יום ואילך, ולפי זה ראש חודש אינו צריך. זאת אומרת, מה זה להסדיר תפילתו? האדם היה מתפלל, כאן האדם היה מתפלל בעל פה, כך מבואר בית יוסף, לא ברור, האדם מתפלל בעל פה, מתפלל בעל פה והוא מתבלבל ומערבב בין התפילות וזה. האם קורה לנו שלפעמים אנחנו אומרים איזה משהו ופתאום מוצאים את עצמנו בתפילה אחרת? קורה, כי יש פסוקים או אמירות דומות בין הברכות השונות, ולכן לפעמים אנחנו לא תמיד שמים לב. אז מלהסדיר את תפילתו, זאת אומרת שתפילתו תהיה שגועה, מה, מי בא לפני, מי בא אחרי, איזה ברכות ואיזה, אלא מה, כותב הטור, דווקא בתפילה שאינו רגיל בה, למה לפרקים. ואז נחלקו הרמב״ם והראש, כך לפחות הטור רואה שהאם מ-30 יום ל-30 יום, האם זה כולל גם תפילת ראש חודש היא לפרקים. עכשיו, מה זה תפילת ראש חודש? שחרית של ראש חודש זה בסך הכל יעלה ויעבור, אין תפילה. הלל אולי, מוסף, אלה תפילות ראש חודש שצריך אולי להסדיר תפילתו קודם לכן. אבל כן, בית יוסף מביא שזה מימר דרבי אלעזר, אמר רבי אבא, מסתברא מילתא דרבי אלעזר בברכות של ראש השנה ויום הכיפורים ושל פרקים, אבל לכל השנה לא. זה הגמרא עצמה מסייגת ואומרת שלא של כל השנה. אומרת הגמרא, זה סתם לימוד, היה רב יהודה מסדר צלות ומצלי. רב יהודה היה מסדר את תפילתו, שני רב יהודה כיוון דמתלתין לתלתין יומין ומצלי כפרקים דמי. זאת אומרת, רב יהודה היה מתפלל אחת ל-30 יום. זה לא עוזר, זה לא לנו איזשהו היתר להתפלל פעם ב-30 יום. אדם יכול להגיד, תשמעו, רבי יהודה מתפלל ב-30 יום, אני מתפלל פעם בשבוע. זה ממש צדיק מופלג מתפלל. לא, אז לא ללמוד, זה כמובן עניין מיוחד של רב יהודה, כן, ולכן מאחר והיה מתפלל מ-30 יום, לכן היה צריך לסדר את תפילתו קודם. ושוב, מחלוקת הרמב״ם, בית יוסף לא בטוח, לא משוכנע שהראש באמת חולק על הרמב״ם. מה שכתב רבנו שהראש חולק על הרמב״ם אינו מוכרח, דיקה לפירוש שהראש מודה לו. ויחד עם זה, בסופו של דבר, כתב רבנו מנוח, דעת יצא להסדיר תפילתו דווקא כשקורא על פה, אבל כשכתובה לפניו לא, וצריך עיון, עד כאן לשונו. ונראה, רבינו, הבית יוסף מביא את חידוש רבינו מנוח, שאם הוא מתפלל מתוך סידור, לא חייב לסדר תפילתו. ורבינו מנוח נשאר בצריך עיון. ונראה, אפילו כשכתובה לפניו צריך להסדיר, כדי שזה שגורה בפניו בזריזות. זאת אומרת, אז מה זה להסדיר? זה לעבור על התפילה קודם ולראות לראות את סדר התפילה ואת סדר הברכות. אמרו, אתה יודע, אלוהינו, אני חושב שהכל נהיה מדובר. קצת להבין יותר, אמרתי כמה פעמים, בערב הפסח, עברנו את פסח, ובכל אופן, ליל הסדר, יש לנו מסדירים את ליל הסדר. מה זה מסדירים את ליל הסדר? עושים סדר, זה ליל הסדר, קדש, שוחץ, כחפש, יחץ, זה נקרא להסדיר את ליל הסדר. שאם לא כן, אנחנו עלולים לדלג ולשכוח. וכל פעם שאני אומר, אני נזכר גם בקידושין. כשמסדרים חופה וקידושין, המקדש צריך מאוד מאוד להסדיר את החופה וקידושין קודם. מי שעשה את זה הרבה פעמים, עשרות פעמים, אז זה בסדר, אבל עכשיו למשל, אחרי זמן שעבר, ספירת העומר זה יותר מ-30 יום שלא לא היו חתונות, אז אם מסדרים קידושין, צריך להסדיר את תפילתו. מה זה? להסדיר את הקידושין. ולא, ופעם ראיתי רב שאמר את ברכות הקידושין, הזכרתי את זה, ושתו מהיין, והוא הודיע על קריאת הכתובה. זאת אומרת, הוא שכח דבר קצת יסודי, לא מאוד, שהחתן צריך לתת טבעת לאשתו ולהגיד, הרי את מקודשת לי. אבל זה אחרי ברכות הקידושין ולפני קריאת הכתובה. אבל אותו רב דילג על העיקר שחתן יקדש ועבר לקריאת הכתובה.
ואם לא שהייתי שם לב לזה, אז האישה הזאת לא הייתה מקודשת, כי יכול להיות שהיה חסר למרות הטבעת, אז היא הייתה שואלת, רגע, איפה הטבעת? הרי התקדשתי, אבל לא, החתן לא נתן את הטבעת. צריך להסדיר את כל דבר שיש בו פרקים, צריך להסדיר אותם. כן, אומר השולחן ערוך, תפילות של מועדות ושל ראש חודש, כמו שאמרנו, הלל ומוסף, צריך להסדיר תפילתו קודם שיתפלל. אגב, ויש אומרים, דווקא כשמתפללים על פה, אבל כשמתפללים בתוך הסידור מותר, דעה רואה מה שמתפלל, וכן נוהגים. אז הבית יוסף אומנם מפקפק ולא מביא את רבנו מנוח, אבל הרמה מזכיר את רבנו מנוח, ועל זה אנחנו באמת סומכים. כתב המחצית השקל, שלא כדין נוהגים העולם שאומרים ברכת קידוש לבנה בעל פה, ואינם מסדרים אותה מתחילה, אינם מסדרים אותה. קידוש לבנה באה לפרקים, זה פעם בחודש, ופעמים שעובר יותר מ-30 יום, כי תלוי מתי מקדשים, לפעמים מקדשים בתחילת החודש, או לפי ספרדים בזין בחודש, או גם יותר מאוחר, אז יכול להיות שעבר כבר חודש, חודש תלוי לסדר תפילתו, כי זה כבר נקרא לפרקים. וכן, ויש פה נקודה נוספת כמובן, שזה נוגע גם לסימן הבא, לסימן קוף א', שלא רק להסדיר את תפילתו, אלא גם להבין מה שהוא אומר. בסימן קוף א', מתחיל המחבר, המתפלל צריך שיכוון בכל הברכות. לכוון בברכות זה להבין מה בעצם הוא אומר. יש לנו ברכות מאוד פשוטות, רפאנו, השם ונרפא, זו ברכה פשוטה שכולנו מבינים אותה. וברך עלינו את השנה הזאת, כל אחד זה נוגע לכיס שלו, והוא מבין היטב למה הכוונה. אבל, וגם אתה חונה לאדם דעת, הם מבינים. אבל בברכת אבות למשל, זו ברכה שצריך לפרש אותה. מדי פעם אנחנו חוזרים על הברכה הזאת, מפרשים את ברכת אבות. מה המשמעות, מה אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא בברכת אבות? אז את הברכות האלה בוודאי צריך להסדיר קודם, גם להסדיר וגם לדעת את פירושם תחילה. כן, עד כאן באמת סימן קוף, נתחיל את סימן קוף א', תנו רבנן המתפלל צריך שיכוון בכל הברכות, ואם אינו יכול לכוון בכולם, לפחות יכוון באבות. ואמר רבי אלעזר, לעולם ימוד אדם עצמו, אם יכול לכוון באבות יתפלל, ואם לאו אל יתפלל. צריך לכוון מכל הברכות, ואם אינו יכול לכוון, לפחות יכוון באבות. אצל עם ישראל, אצל היהודים זה בעיה, כי ברגע שנותנים אצבע, לוקחים את כל היד. ברגע שאומרים לבן אדם, אתה צריך לכוון בכל הברכות, אבל לפחות באבות תכוון. נו, נו, מה תהיה התוצאה? מה אתם אומרים? פסיכולוגי. כל יודעים. טוב, באבות איזה היתר כבר אפשר לזה. אז ראיתי שליחי ציבור שכאשר עושים את חזרת השץ, אז באבות הם מתפללים, אברהם, יצחק, הם ממש מתפללים לאט. ומי, אתה גיבור לעולם השם, מתחילים לרוץ ואתה גיבור לעולם, כי כבר לא חייבים לכוון, כי כבר קיבלנו פטור על הכוונה. אז זה פסיכולוגית, לעולם לא להגיד למישהו, לעולם לא להגיד לילד, תאכל את כל האוכל, אבל אם תאכל רק את הצלחת הזאת מספיק, אלא אם כן אנחנו רוצים לעבוד עליו. ובאמת רוצים שהוא יאכל רק צלחת אחת, מאיתו מנה אחת, אז אומרים לו, תאכל את כל המנות, אבל אם תאכל את המנה הזאת, זה מספיק, אחר כך תוכל לצאת לשחק. אז הרווחנו שהוא יאכל את המנה הזאת, כי זה בעצם מה שרצינו, זה בדרך חוכמה מול ילדים. אני לא יודע אם עשו לכם את זה ככה, ההורים או לא עשו, אבל מכל מקום זה נכון. ברגע שנותנים ברירה, לא. יש פה קושי שמעניין הדיוק, הדייקנות של הבית יוסף. בגמרא מובאות כמה ממרות. ממרה אחת, המתפלל צריך שיכוון את ליבו בכולן. ואם אינו יכול לכוון בכולן, יכוון את ליבו באחת. מה אומרת? באחת להם. מה זה באחת? בהיה, מה? אמר רבי אמר ספר משום חד בי רבי, באבות. זאת אומרת, הגמרא אומרת, כל מקום צריך לכוון בכולם, אבל לפחות באחת. אחר כך הגמרא פותחת את זה, אומרת, מה זה באחת? אמר רב ספרא משום חד דבי רבי, אחד מביתו של רבי, יכוון באבות. לעומת זאת, אז זה בעצם שתי מאמרות שמשלימות זו את זו. לעומת זאת, יש מאמרה שלישית. אמר רבי אלעזר, לעולם ימוד אדם עצמו, אם יכול לכוון את ליבו, יתפלל, ואם לא בא להתפלל. ולא נזכר בדברי רבי אלעזר, רבי אלעזר, החילוק בין אבות לשאר ברכות כלל. רבי אלעזר אומר, אם יכול לכוון את ליבו להתפלל, אם לא, לא יתפלל. למה בית יוסף מאיר על כך?
כי לשון הטור הוא כזה, תנו רבנן המתפלל צריך שיכוון בכל הברכות, אם אינו יכול לכוון בכולן, לפחות יכוון באבות, שזה ממרא בברכות למדלד, דאמר רבי אליעזר, לעולם יעמוד אדם עצמו, אם יכול לכוון באבות יתפלל, ואם לא בא להתפלל. עכשיו רבי אליעזר לא אמר ממרא כזאת, הוא אמר יכול לכוון את עצמו בכל הברכות, הוא לא חילק בין זה לזה. אז הבית יוסף אומר, הטור לא עוד יהיה כאן, איך הוא יכול להביא את, את הסיוג של לכוון באבות, בתוך דברי רבי אליעזר, רבי אליעזר לא סייג את זה, רבי אליעזר אומר, לעולם יעמוד אדם עצמו, אם יכול לכוון את ליבו, התפלל, למה התפלל? לא אמר רק באבות. אז נכון שאחרי הכל אנחנו מפרשים כך, אז בית יוסף אומר, צריך למחוק דלת, הטור כותב, ואם אינו יכול לכוון את כולם, לפחות יכוון באבות, די אמר רבי אליעזר, לעולם יעמוד אדם עצמו. אז אומר, זה צריך למחוק את הדלת, אמר רבי אליעזר, לעולם יעמוד אדם עצמו. ואז זה אמר, ממרא שהוא כבר מצרף את הממרות. זה לא משנה, הדייקנות כאן לא העניין אלא דיוק, אלא דיוק בלשונו של הטור. עד כמה בית יוסף הקפיד ללמוד את הטור בצורה מאוד מאוד מדויקת, וברגע שהטור הוסיף אות אחת, אומר בית יוסף, צריך למחוק את האות הזאת, רק נראה את ההלכה הזאת בשכן ערוך, המתפלל צריך שיכוון בכל הברכות. אם אינו יכול לכוון בכולם, לפחות יכוון באבות. אם לא כיוון באבות, אבל פי שכיוון בכל השאר, יחזור ויתפלל. טוב, את זה עוד נראה בהמשך, בעזרת השם.